שלום לכולם. נקודה שחשבתי לדבר עליה קשורה לסיפור של משה והסלע. פסוקים מופלאים שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, קח את המטה והקהל את העדה. אני קורא את זה בדילוגים, ודיברתם אל הסלע, ופסוקים אחר כך, וירא משה את ידו ויך את הסלע, ופסוקים אחר כך, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה ולאהרון, יען לא האמנתם בי להקדישני לעיניהם לישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ אשר נתתי להם. וגם המפרשים, רש"י במקום, מדברים על הבעייתיות שהייתה בהקעה של הסלע במקום בדיבור. והמושג הזה, אפשר לבוא להבין את זה שיש, באמת במקום לדבר הוא עיקה, אבל אני חושב שכל אדם מתוך ניסיון חייו יודע שיש דיבורים שהם מכים, ויש סוגי דיבורים שהם מאפשרים השקיה, מאפשרים הנבאה. סוגי דיבור שאנחנו פוגשים אחד את השני או מדברים אחד אל השני, סוגי דיבור לא נובעים מזה שאדם רוצה לדבר באופן מסוים, אלא הרבה פעמים יושבים על סוגי ראייה והקשבה אחרים למציאות. זאת אומרת, הם יושבים על הבנה אחרת, מה זה להקשיב למציאות? איך לפרש את מה שאני רואה במציאות? מה התהליכים שהדיבור או האינטראקציה יכולים לעשות? זאת אומרת, הבסיס של סוגי דיבור הוא לא נובע מדיבור. כי אם אנחנו נלמד את עצמנו, נלמד אחרים, לדבר באופן אחר, לא בזה חל תיקון במציאות. אלא בסוג אחר של ראייה, בסוג אחר של מודל. אם אני אציג הרגע שני מודלים, יש מודל שנובע מראיית המציאות. אדם רואה את המציאות, מזהה בעיות, ומניע את המציאות לפתרונה. זה מודל אחד שאנחנו מכירים. אני רואה דברים, מנסה הרבה פעמים, או שמנסה לנתח מה הבעיה, או שחושב שיודע מה הבעיה, ומניע את המציאות לפתרונה. זה מודל אחד. לכאורה האדם ראה את המציאות. ויש מודל אחר שאדם רואה, אבל הייתי אומר הוא יותר, הוא מקשיב למציאות. מעבר למראה העיניים. אני רואה משהו, ובעצם יש לי איזו הקשבה. אני מטה את עצמי קודם כל לאיזושהי הקשבה פנימית, שמנסה לחוש את המציאות. אולי מנסה לראות את מעבר לפני השטח של המציאות. ועד מתוך הראייה הזאת, פתאום הייתי אומר במודל השני, יש סוג מסוים של התגלות. פתאום יש התגלות שאני רואה כיוון שהמציאות יכולה ללכת אליה, ולא רק שהמציאות יכולה ללכת אליה, אלא שדרך הדיבורים שלי אני יכול להנביע ולהשקוט את המציאות לצעד הבא שלה. כאילו לעזור למציאות לברוא את עצמה, לנוע לשלב הבא. לכאורה זה שני מודלים. מודל אחד, אני רואה את המציאות, מזהה את הבעיה ומנסה לפתור אותה, ובמודל השני אני רואה ויודע שיש פה הקשבה, אני יודע שבמציאות יש יותר. ואני עושה איזושהי פעולה, שתכף אנחנו נדבר עליה, שהיא סוג של עמידה לפני האלוהים, כדי לנסות לראות מה הדבר שהמציאות מבקשת. מה הראייה, מה הפרספקטיבה שדרכה אפשר לראות את המציאות וממנה גם לדבר, וממנה להקשיב למציאות וממנה לדבר, כך שהמציאות מתחילה לברוא את עצמה במקום אחר. לכאורה זה שני מודלים, אבל אני חושב שיש הבדל מאוד מאוד גדול בשני המודלים. הרבה פעמים במודל הראשון,
שאני רואה את המציאות ומחליט או חושב מה הפתרון שלה, הרבה פעמים אני רואה את פני השטח של המציאות. אני לא רואה את הרבדים שלה. הרבה פעמים אופן הפרשנות שלי, בכאב גדול, הרבה פעמים יהיה אופן של השלכה. אולי פה נמצאים בעומק דברי הבעל שם טוב, שכל הנגעים שאדם רואה חוץ, ומה שהוא מפרש את זה, זה מנגעי עצמו. זאת אומרת, אני רואה משהו, אני, ברור לי שזו המציאות, ואני מתחיל לפעול מולה. סוג הזה של פרשנות, הרבה פעמים מכה את המציאות. למה היא מכה את המציאות? אני כאילו משליך עליה את אבונותיי, וגם באופן הזה יש, אני כאילו בראייה הזאת, יש איזו ראייה פשטנית שרואה את המציאות כאילו היא, שיש בעיה, זה כאילו כיסא שנשברה לו רגל, עכשיו צריך לתקן. זה ראייה כואבת, אפילו ראייה פוצעת של מושג אפילו שנקרא תיקון. מול המודל הזה, שהוא הרבה פעמים מודל שפוצע, פוצע את המציאות, גם שהוא נובע הרבה פעמים מרצון טוב, קוראים בו תהליכים שהם פוצעים את האדם שמדבר, ופוצעים את המציאות עצמה. מול המודל הזה יש מודל אחר, שהוא המודל של הקשבה. וזה מודל מאוד מעניין. קודם כל זה מודל שאדם מבין שקודם כל רגע הוא צריך, הייתי אומר, לעצור. הוא צריך להקשיב. הוא יודע שמעבר לפני השטח, המציאות יש לה, היא מורכבת. יש לה מורכבות שהיא מובלעת מאחוריה. כדי לחוש אותה, כדי להבין אותה, הוא מקשיב לעצמו, הוא לא חושב על המציאות. הוא מקשיב למה כרגע מתגלה בתוכו, מתוך הראייה שלו של המציאות. הייתי אומר, זה סוג של עמידה צלולה. סוג של עמידה צלולה לפני האלוהים. ומה שקורה לה, נגיד קודם כל באופן כללי, באופן מפתיע, מגיע כיוון, נולדת פרספקטיבה, שבעקבותיה גם מייצרת סוג של דיבור, שיכול לברוא את המציאות הלאה. באופן מפתיע, דווקא הראייה הזאת, היא רואה כיוון, מוצא דיבורים, שבאמת, הם לא רק סוג של אידיאלים, כי ככה נכון שהמציאות תהיה, אלא הם כוללים את המקום שבו אנחנו רואים שהמציאות נפגעה, והמציאות באמת יכולה להתקן. הבעיה הבעיה שראינו באופן מפתיע דווקא במקום הזה, נבראת או מבריאה או מתקנת או מובילה למשהו. מה זה סוג ההקשבה הזה? סוג ההקשבה מבקשת סוג של נוכחות. באמת נוכחות. הרבה פעמים נוכחות קשורה לגוף, להכרה רחבה שגם היא קשורה לגוף. יש בה שמיעה רחבה, לא מה אתה רוצה לתקן, אלא זה סוג של הקשבה של אמון בחיים, במציאות, שזה לא השכל שלי עכשיו אם צריך לתקן אותה, ולכן נדבר על התיקון, שכמו שאמרתי, הרבה פעמים ייצור סוג של מכות, סוג של הכאה במציאות, אלא פתאום הוא רואה את הפרספקטיבה של העומק. אם אני אקח את זה כרגע אפילו למוטיבים שנמצאים כרגע, בסיפור הזה של משה עשה לעם, מה הצימאון של העם? לא מה הפתרון לצימאון. מה הצימאון? מאיפה הוא נובע? מה המודל שמשה מגיב אליו למציאות? משה כרגע בסיפור פה הוא לכאורה, אני אומר, ואנחנו תמיד מתייחסים בענווה ובכבוד עצום, באמת מול דמויות גדולות. אבל אם אני אקח אופן מסוים, סוג מסוים של הנהגה, שהרבה פעמים היא רואה רק את האקספליסית, היא רואה רק את מראה העיניים, ודרך זה מנסה לתקן. דרך זה הרבה פעמים מכה במציאות כדי לתקן אותה. סוג ההכאה הזאת, הוא לא רואה את התמון בדברים. גם בסלע תמון משהו, אלא רואה רק את המראה ומגיב למראה. סוג כזה של הנהגה, שמכה את המציאות,
לא יכול להתאים לארץ ישראל. הוא לא יכול להתאים לארץ ישראל, כי ארץ ישראל מבקשת הקשבה של עומק והשתתפות דרך הראייה שלי מתוך אמון בתהליכי הבריאה. דווקא הדיבור, הוא לא מאמין בניסים, אבל הוא מאמין בתהליכים ומאמין באדם. דווקא הדיבור, שהוא לא מכה בסלע, אלא הוא מדבר אל הסלע, מבקש סוג של אמון בתהליכי בריאה, בתהליכים. זה הדיבור שארץ ישראל יכולה להכיל, לא כארץ של ניסים במובן הזה, אלא כארץ שעצם עומק החיים הוא עצמו, הייתי אומר, נס. הדיבור, התהליכים שהדיבור כזה יוצר. דיבור מכה, כמו שאמרתי, הוא דיבור שלא מקשיב. אנחנו מכירים דיבור מכה ברמות שונות, בתחומים שונים. לפעמים אנחנו מכירים את זה ביחסים בין אדם לחברו, שהוא דיבור שנובע מתסכול, אני רואה משהו, אני צועק על השני, לפעמים דיבור של השלכות. לפעמים יש סוג של דיבור, אפילו בעולם המחקר, שהוא לא דיבור שרואה את הטקסט, אלא דיבור שמכה בטקסט. הוא לא מקשיב לזרמי העומק, או למקומות שטקסטים מאירים, אלא מתוך איזו ראייה חיצונית הוא מכה את הטקסט. הדיבור השני, כמו שאמרתי, הוא דיבור שמקשיב, ואז מה שהוא יוצר, הוא מתמיר את המציאות. הוא מתמיר תהליך שנתקע. הוא רואה את התמון ומתמיר אותו הלאה. אולי זו התפילה. זו התפילה. התפילה היא רק לא לארץ שיש בה דיבור אחר, אלא אני חושב שאולי זה גם התפילה לא רק של בעקבות הפרשה. התפילה היא לסוג אחר, או לאמון, שבני אדם יהיה להם את האמון, שהם יכולים, שהם רואים דבר, הם לא צריכים להגיד. הם יכולים רגע להיכנס רגע להקשבה, ולהאמין שיש ראיית עומק שמתגלה, שהיא תברא את המציאות ותנביע אותה הלאה. קשה לארץ עם דיבורים של מכות. קשה לבריאה עם דיבורים של מכות, ואולי ארץ ישראל מסמלת את הבריאה, את הבריאה במיטבה. בתפילה, שהדיבור הזה עצמו יאיר בכל אחד את האמון בראיית העומק שלו, בהקשבה, ביכולת שלו דרך דיבור להאיר מציאות, ואולי זה עצמו, אם זה יקרה, זה הנס הכי גדול. תהיה שבת שלום ושבת מבורכת.